השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. היו כאן חכמים וגם צודקים, היו תמימים וגם הרבה חולמים, בין יריבים לאוהבים בסוף קוראים לנו אחים, ברחובות הלבבות האבודים. רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. בבקשה, עכשיו אנחנו נקבל אותם גם לזכר רפי. כל הקהל בלי יוצא מן הכלל עם הצעידה שלהם לכיוון הסרת עלות, אנחנו נמחה להם כפיים רצופות. 2, 3, החל. לסעוד לכיוון, קדימה, קדימה, כולם כפיים, כפיים רצוף, רצוף, רצוף. הקהל נשאר במקום, בבקשה. להסרת עלות מעל השלט, מעל האולם, אני מזמין בבקשה את המשפחה יחד עם ראש העיר דוקטור יחיאל לסרי, גבי כנפו ממלא מקום ראש העיר, יורם מסרף מנכ"ל רשות הספורט. להסרת עלות דוקטור יחיאל לסרי, שרית חמאוי, רק רגע, שרית, להחזיק. 5, 4, 3, 2, 1, 0. תנו כפיים כולם, כפיים לזכר רפי חמאוי. מעל התמונה של רפי חמאוי, בבקשה שרית. לחבורת הזמר של מקיף ג'. אני מזמין את דוקטור יחיאל לסרי, ראש העיר, לשאת דברים, בבקשה. צהריים טובים לכולם. משפחת חמאוי היקרים, אנחנו מאוד נרגשים יחד איתכם לחנוך היום את אולם הספורט הזה בבית הספר עמית י' על שמו של רפי חמאוי, זיכרונו לברכה. היה שרית, הילדים אלעד, דור ונועה,
האמא היקרה וילדי זכרם ארי, וכל משפחה מורחבת. אנחנו יודעים כמה שהפרידה פתאומית ובטרם עת רפי היקר הייתה קשה עבורכם. היא הייתה קשה עבור כל מי שהכיר אותו ונחשף אליו לאורך כל השנים. וההנצחה הזו, בנוסף למרוץ על שמו, מבטיחים שהזיכרונות הטובים ממנו, מאישיותו המיוחדת, מפועלו ותרומתו הכבירה לעיר בתחום הספורט, ימשיכו ללוות אתכם ואותנו, ויבטאו מעט מההוקרה והערכה של כולנו כלפיו, בכלל ובמעמד הצנוע הזה. אנחנו כאן ביחד עם ממלא מקום ראש העיר עורך דין גבריאל כנפו, עם המפקח לחינוך הגופני במשרד החינוך מר ניצן יעקב, מנכ"ל מכבי ישראל נאור גלילי, מנהלות המקיפים, במיוחד מקיף ג' ומקיף עמית י' מר מוטי ארבל, עם מנכ"ל רשות הספורט יורם אסף, הסמנכ"ל בני חזקיה, עם יניב קקון המשנה לראש העיר, חברי מועצת העיר וחברות מועצת העיר, עם בני משפחה ואורחים וחברים שכולם באו היום לכבד את זכרו של רפי, ובעצם מבטאים בכך את הערכה של כולנו כלפיו. ההנצחה הזאת נעשתה בעצה אחת עם המשפחה, ואין כמותה כדי להתאים לדמותו ואופיו של רפי, בעצם לכל קורות חייו, כיוון שהספורט היה המהות שלו, משחר נעוריו וילדותו. הוא היה אגדה בתחום הספורט. כבר בצעירותו כאתלט מצטיין, הוא זכה באליפות הארץ בריצות קצרות ובינוניות, הוא ייצג את המדינה בתחרויות בינלאומיות, ואף לאחר שפרש מהתחרויות בתחום הספורט, הוא הפך את העיסוק בספורט לחלק המרכזי מהחיים המקצועיים שלו. הוא הפך למורה לספורט, ונשאר עם האהבה הזאת כדי להכשיר דורות רבים של תלמידים שעסקו ובחרו בזכותו באתלטיקה. בכדורגל הוא שימש כמאמן הכושר בקבוצת הכדורגל העירונית, מ"ס וגם עירוני אשדוד, ועל ברכיו גדלו דורות של שחקנים וספורטאים מובילים בארץ ובעולם. כמאמן כושר עירוני הוא הטמיע בשחקנים ובסגל המקצועי את החתירה למצוינות, את ההתמדה בעבודה קשה, וכדורגלני הקבוצה זוקפים לזכותו את העלייה הזכורה, אני זוכר אותה כילד של הקבוצה, לליגת העל מליגה ב'. ולאחר הקמת מ"ס אשדוד, רפי שימש כמאמן הכושר של הקבוצה ותרם רבות להפיכתה לקבוצה מובילה בכדורגל הישראלי עד היום. לצד זאת, כמורה לחינוך גופני, הוא הפך להיות מורה מיתולוגי. אולי המפורסם ביותר שהעיר שלנו אשדוד ידעה, כמחנך במקיף ג', כוותיק המורים בבית הספר, וגם כיושב ראש ועד המורים במקיף. הוא הוביל וחינך דורות רבים של תלמידים באשדוד, קנה להם ערכים של כבוד לזולת, של קבלת האחר, ובעיקר של אחריות ומנהיגות. הוא היה אדם מסור לרעייתו, לילדיו, לכל הסביבה שלו ולכל מי שהכיר אותו, אבל הוא היה מסור במיוחד לדור העתיד, לכל התלמידים שעברו תחת ידיו, לכל ספורטאי שביקש את ההדרכה שלו. הוא העניק לכל תלמיד יחס אישי שמותאם לעולמו הייחודי והמורכב של נער מתבגר. בדרכו המיוחדת הוא גם תרם לעיצוב האישיות של התלמידים. ובוגרים רבים מספרים שבזכות החינוך והערכים שהנחיל להם, הם הצליחו להשלים בגרויות, לשרת שירות משמעותי בצה"ל ולהקים משפחות לתפארת. ללא ספק, רפי היה מבניה המובחרים והמיוחדים של העיר שלנו אשדוד. לכן גם תלמידיו החזירו לו אהבה לאורך כל השנים. העריכו מאוד את פעלו למענם. ובזמן שחלה
אני זוכר את זה טוב. אני כרופא גם הייתי בקשר כל הזמן עם המשפחה. זה היה בשיא מגפת הקורונה, כשעדיין לא ידענו איך להתמודד איתה, והמאבק על חייו של רפי היה באמת נחוש ועקבי וקשה, בתחילה בבית החולים ברזילי ואחרי זה בבית חולים אחרים, ולצערנו המחלה הכריעה אותו, אבל הרושם שהשאיר על כולנו בחייו וגם בתקופה הקשה הזאת ימשיך ללוות אותנו, כל אחד מאיתנו. גם ההיכרות עם המשפחה, עם הילדים, עם האישה, המסירות שלהם, המאמצים הכבירים שהם עשו כדי לא לאבד ולו את הסיכוי הקטן ביותר שרפי יישאר איתנו, ראויים להערכה ומעידים גם על הדמות שלו כאיש משפחה, כאבי המשפחה, ועל כך אנחנו כולנו יכולים להעיד. בנוסף לקריאת אולם הספורט הזה על שמו, בחרנו כבר אחרי הפטירה במהלך השבעה לקרוא למרוץ אשדוד, המרוץ אשדוד על שם רפי חמרי, כאות הוקרה לכך שהוא היה ממייסדי ומקימי המרוץ, ואני חושב שגם השם שלו שיהיה מזוהה עם המרוץ ימשוך יותר בני נוער וילדים ובכלל אנשים לספורט הריצה, שהוא ספורט מאוד חשוב ומרכזי באורח חיים בריא שאנחנו כולנו שואפים אליו. יחד עם בני המשפחה היקרים והחברים אנחנו נמשיך לזכור ולהזכיר את פועלו רב השנים של רפי בדמויות המופת שצמחו כאן בעיר שלנו אשדוד. אנחנו גאים בו וגאים במורשת שהוא משאיר לכולנו. יהי זכרו ברוך. תודה לדוקטור יחיאל לסרי, ראש העיר. אני מזמין את מר ניצן יעקב, המפקח על החינוך הגופני במשרד החינוך. בבקשה. משפחה יקרה, מכובדיי כולם, מקצוע ההוראה הוא בעיניי המקצוע החשוב ביותר שאני יכול לחשוב עליו, כמי שבונה את הדור שלנו לעתיד, מחנך אותו על כל ההיבטים, מעצב אותנו כחברה וכמדינה בעתיד. מקצוע החינוך הגופני הוא אולי המאתגר והמורכב ביותר בתוך מערכת החינוך, משום שהרבה מעבר לחלק של התנועה שהוא עוסק בו, הוא נוגע בכל הרבדים של ההתפתחות של התלמידים שלנו, גם בפן החברתי, גם בפן הרגשי וגם בחלק השכלי של ההישגים שלהם. על מנת לשמש כמורה כזה צריך שיהיה לנו מכלול של יכולות ותכונות. אנחנו בעוד כשבועיים מקיימים את טקס פרס החינוך הגופני, טקס שמתקיים אחת לשלוש שנים, בו אנחנו בוחרים בתי ספר ומורים שהם מצטיינים בתחום של החינוך הגופני במחוז. רפי, זיכרונו לברכה, נבחר על ידי הפיקוח לפני למעלה מ-20 שנה כמורה מצטיין, בזכות העובדה שהוא מסוגל לאגד סביבו, או הצליח לאגד מסביבו את משולש הזהב שבו אנחנו מוצאים את המורה האידיאלי. ראשית הוא היה ספורטאי מצטיין, והיווה דוגמה אישית לתלמידים שלו, היה מחנך, איש מקצוע מהשורה הראשונה ואדם בעל ערכיות גבוהה ביותר בחלק של החינוך עבור התלמידים, ובחלק האחר שלו, כפי ששמענו, הוא גם שימש כמאמן בחינוך הבלתי פורמלי במסגרות של אחר הצהריים. אלה המקומות שאליהם אנחנו רוצים להוביל את התלמידים שלנו, מתוך מערכת החינוך אל החלק של החינוך הבלתי פורמלי, כאנשים שעוסקים בפעילות גופנית כחלק מאורח חיים בריא וכחלק מתרבות של פנאי. רפי נענה לאורך השנים באהבה תמיד לכל בקשה של הפיקוח על החינוך הגופני, נהג לארח אירועים שלנו בבית הספר במקיף ג', השתתף עם נבחרות בית ספריות גם כשהוא לא תכנן, בגלל שאנחנו ביקשנו, לפעמים היו חסרים לנו. רפי תמיד נענה, קיים איתי הרבה מאוד שיחות טלפון, אבל אף פעם לא עבור עצמו.
היה חשוב לו מאוד לטפח את הדור החדש של המורים, דיבר בשבחם של הרבה סטודנטים צעירים ועשה מאמצים גדולים לשלב אותם לא רק בבית הספר שלו אלא בכלל במערכת החינוך. בפעם האחרונה בנימה אישית התכתבתי עם רפי בחודש אפריל ב-2020, דרשתי בשלומו, אמרתי לו שישמור על עצמו והוא הודה לי בקצרה תודה ניצן. לאחר מכן לצערי הרב רפי חלה ולאחר מאבק ממושך הוא נפטר, אבל אין שום ספק שבמשפחה של החינוך הגופני אנחנו נמשיך לזכור, להעריך, להוקיר ולשלב את הדברים שהוא האמין בהם, ואני מאמין ומקווה ומברך את הרשות המקומית על ההוקרה שהם מקיימים היום ושאנחנו נמשיך לעשות בעתיד. אנחנו רואים את עצמנו כשותפים מלאים. יהי זכרו ברוך. תודה לניצן יעקב, המפקח על החינוך הגופני. אני מזמין את גברת גילה שמעוני, מנהלת מקיף ג', בבקשה. כבוד ראש העיר, דוקטור יחיאל לסרי, מר גבי כנפו, ממלא מקום ראש העיר, יורם אסרף, מנכ"ל רשות הספורט, יעקב ניצן, מפקח על החינוך הגופני במשרד החינוך, נאור גלילי, מנכ"ל מכבי ישראל, מוטי ארבל, מנכ"ל מקיף י', משפחת חמאווי היקרה, שרית, אלעד, דור ונועה, וכמובן דייזי, אמו של רפי, ששמך היה שגור בפינו בכל תפילה בזמנים הקשים. תלמידים, מורים, אורחים, פנסיונרים של מקיף ג', מכובדיי כולם. תמיד תזכרו שתלמידים הולכים ובאים ואנחנו תמיד נשארים פה. רפי נהג לומר את המשפט הזה בחדר המורים שלנו במקיף ג'. משפט קצר, פשוט, אך טומן בחובו את האני מאמין של רפי, שהיה איש של שלום ואחדות. היה לו חשוב לשמור על יחסים טובים, שבחדר המורים תהיה אווירה חברית ומשפחה טובה, משפחתית טובה. לכך דאג בחייו, וכעת לאחר לכתו אנו משתדלים להמשיך לקיים את צוואתו הלא כתובה. רפי שלנו הוא שם נרדף לספורט ולהנחלת ערכי החינוך הגופני בתלמידיו ובכל הסובבים אותו. רפי שזכה לחנך דורות רבים של תלמידים על ערכי החינוך הגופני. ראוי למעמד שלשמו נתכנסנו כאן היום בהתרגשות כולנו. הנצחת חזונו של רפי בקריאת אולם הספורט במקיף י' על שמו של רפי, אין מעמד ראוי, נכון ומתאים יותר לרפי. ובמעמד זה אני רוצה לברך על ההחלטה של ראש העיר דוקטור יחיאל לסרי להנציח את מורשתו של רפי, שחינך וטיפח תלמידים על אהבת הספורט ובדגש על חשיבותו בחיינו. לכבודו שיקרא אולם ספורט על שמו, שגם הדורות הבאים ידעו וישמעו מי היה רפי. אבל אנחנו, שהכרנו את רפי, שהיה יושב ראש ועד המורים, חבר, מורה, מחנך בבית הספר, אני קצת מתרגשת, יודעים לספר לכם שלא רק הספורט היה חשוב לו, וערכים של אנושיות, עזרה לזולת, נתינה אינסופית. כבוד ראש העיר, לא תיאמנו את הנאומים שלנו ואנחנו ככה מתכתבים בדברים שאתה אמרת ואני אמרתי, אז זה אומר שאנחנו בדרך הנכונה להגיד באמת מי היה רפי. נתינה אינסופית ודאגה לאחר היו נר לרגליו בכל אורחות חייו, ולפיכך אנו במקיף ג' מקפידים לשמר את מורשתו כשהקמנו מפעל הנצחה של חסד שנקרא הגמ"ח של רפי. בראש כל חודש אנו מחלקים כ-70 סלי מזון משופעים במצרכים מכל טוב למשפחות נזקקות מקרב תלמידי בית הספר. המפעל מבוסס על תרומה ועשייה משותפת של מורים, תלמידים והורים כאחד.
לעילוי נשמתו. הפרויקט פועל בשגרת בית הספר, וכל תלמיד משכבה ז' ועד י"ב מכיר ולוקח חלק פעיל בעשייה הכל כך חשובה הזאת. המוטו של הגמ"ח הוא המוטו של רפי, נפש בריאה בגוף בריא. ערכי הספורט מתייחסים לגוף, הנתינה והעזרה לחלש דואגות לנפש. אני מאמינה בכל ליבי שכאן באולם הזה, שבני הנוער הרבים ימלאו את שורותיו, ישחקו, ירוצו, יתאמצו, שקולות תרועות העידוד, השמחה ושאגות הניצחון שיהדהדו מכל עבר, כאן רפי יישאר צעיר לנצח. לנצח בליבנו, לנצח בזיכרוננו. כי כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעמנו, משהו מת בנו ומשהו נשאר איתו. רפי הלך מאיתנו, כאן אורו כבה, אך רוחו ממשיכה לזרוח עלינו בנצחיות מלמעלה, מאירה עלינו ונמצאת איתנו. אין רואים את הרוח, אולם כדרכה היא נושבת בגבנו וסביבנו ולא יצאה ממפרסנו. סיפור חייך, רפי, עודנו מסופר, שכן הותרת מורשת עצומה מאחוריך, ואותנו מלאי געגוע. ולכם, שרית, אלעד, דור ונועה היקרים, שולחת חיבוק גדול ממשפחת מקיף ג', משפחתו השנייה של רפי, היא גם משפחתכם לעד. יהי זכרו ברוך. תודה לגילה שמעוני, מנהלת מקיף ג'. אני מזמין את חברות הזמר של מקיף ג' לשיר את השיר שמיים של יגאל בשן. בבקשה. כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. היו כאן חכמים וגם צודקים, היו תמימים וגם הרבה חולים, בין יריבים לאוהבים בסוף קוראים לנו אחים, ברחובות הלבבות האבודים. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק
השמיים מעליי, שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. היו כאן השקיעות הכי זוכות, היו כאן הזריחות הכי שוקות, בין הכנרת למדבר תמיד הייתי מחובר, וכשהנוף לא ישתנה לי עד מחר. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, ואיזה בוקר חם, ואיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. תודה לחבורת הזמר של מקיף ג'. אני מזמין את מר מוטי ארבל, מנהל עמית י', בבקשה. מכובדיי כולם, המשפחה. אחד הסיפורים שהוקרנו בסרטון זכיתי לשמוע בשידור חי מפיו של עופר צבן, יושב ראש הנהגת ההורים של בית הספר שלנו, שכשקיבלנו את ההודעה שאולם הספורט יקרא על שמו של רפי, ועופר היה מהמעודדים לעניין הזה, הוא ישב אצלי ובדמעות סיפר איך רפי הציל את חייו, איך שבכיתה ט' שהחליטו על סיום דרכו במסגרות תיכוניות, רפי היה שם בצומת הדרכים הזו, ובזכותו עופר הגיע לבית ספר הטכני, ואחר כך גם לחיל האוויר. העוצמה הזו של איש חינוך שנמצא בנקודה מסוימת ואומר משפט מסוים, ולמשפט הזה יש השפעה לדורות שלמים, היא אדירה. בעבר נהגו לקרוא ולהנציח מוסדות או אולמות על שם פילנטרופים, נדבנים, פוליטיקאים. העיר אשדוד ידועה בהשקעתה בחינוך, אבל אני חושב שיותר מההשקעה הכספית שהיא עצומה בחינוך, העובדה שבבית הספר שלנו זכינו להנציח שני אנשי חינוך מהמעלה הראשונה מאשדוד, בצלאל שפרן שבית הספר נקרא על שמו, שהקים את החינוך העל יסודי הדתי בעיר, ורפי חמאווי ממובילי החינוך הגופני בעיר. העובדה הזו אומרת יותר מהכל כמה אשדוד מוקירה ומעריכה את אנשי החינוך שלה. כמה אשדוד רואה בחינוך את הדבר שישנה את פני דור העתיד. כדברי הנושקות, הדואג לימים זורע חיטים, הדואג לשנים נוטע עצים, הדואג לדורות מחנך אנשים. יהי זכרו ברוך. תודה למוטי ארבל, מנהל עמית י'. אני מזמין לסיום את גברת שרית חמאווי לשאת דברים, בבקשה. אני מתכבדת להזמין את הילדים שלי, אלעד, דור ונועה, לעמוד כאן לצידי. כבוד ראש העיר, דוקטור יחיאל אסרי,
גבי כנפו, ממלא מקום ראש העיר, יורם אסרף, מנכ"ל רשות הספורט העירונית, בני חזקיה, סמנכ"ל רשות הספורט העירונית, ניסים דוק, סמנכ"ל רשות הספורט העירונית, ניצן יעקב, מפקח החינוך הגופני מחוז דרום, גילה שמעוני, מנהלת מקיף ג', מוטי ארבל, מנהל מקיף י', עליזה סבג, מנהלת מקיף ז'. מכובדיי כולם, ראשית ברצוני להודות לכל הנוכחים שבאו לחלוק איתנו כבוד ולכבד אותנו בטקס חנוכת אולם הספורט לזכרו של בעלי היקר רפי חמאווי, זיכרונו לברכה. כבוד גדול וגאווה עצומה לעמוד כאן במעמד מרגש זה. מעטים האנשים שנחשבו לקונצנזוס בעודם בחיים, אך אין לנו ספק שרפי הוא אחד מהאנשים האלו. לכתו השאיר את תושבי העיר, המכרים, התלמידים, בעבר ובהווה, אתלטים ואנשי ספורט שונים בכאב ובתדהמה. אנו מקבלים את אהבתם וההוקרה כלפיו מדי יום. רפי, אשר צמח בעיר אשדוד, היה ידוע כאיש חינוך וספורטאי מצטיין מבטן ומלידה. היה פורץ דרך בתחומו, היה אשדודי הראשון שזכה בתואר אלוף הארץ בריצת 100 מטר, היה שותף לשיא הישראלי במרוץ שליחים ולקח חלק בייצוג העיר בתחרויות בינלאומיות. רפי, שגידל דורות שלמים של תלמידים בעיר, היה מורה שמעורר השראה, ראה בתפקידו כשליחות, היה איש נעים הליכות, צנוע, ישר, בעל לב רחב ונתינה אינסופית. דאג להנחיל לתלמידיו ולילדיו את חשיבות הדרך לפני ההגעה למטרה. איש רב פעלים, עבד במשך שנים ברשות הספורט כרכז ומאמן אתלטיקה. כמאמן הכושר בכדורגל היה לו חלק נכבד בהתפתחות הספורטיבית של השחקנים שאשדוד הצמיחה. שימש במשך שנים רבות כיו"ר ועד המורים ונלחם על זכויותיו של כל מורה. עבד בארגון המורים, גייס חברים וסייע בקידום מעמד המורה. חייו אומנם היו קצרים, אבל חיים מלאי משמעות. החותם שהותיר ומורשתו ילוו אותנו שנים רבות. מעבר לכל, רפי היה איש משפחה מסור ואוהב. המשפחה הייתה גולת הכותרת של חייו ומקור גאוותו. ובנימה אישית יותר, אני עם רפי מגיל 20, עברנו ביחד חיים שלמים. רפי היה בעל אוהב ותומך, היה קודם כל החבר הטוב ביותר שלי. לא יכולתי לאחל לעצמי בעל טוב יותר. תמיד ידעתי שיש לי על מי לסמוך, שיש לי כתף להישען עליה. יחד גידלנו מתוך אהבה ילדים למופת, אלעד, דור ונועה. רפי היה אבא דואג ואוהב, המעורב בחיי ילדיו, שימש להם מודל ומופת להתנהגות מוסרית וערכית. אני בטוחה שרפי חש גם עכשיו מלמעלה גאווה עצומה בילדיו. הייתי בטוחה שנזדקן ביחד ונשקוד בטיפול בנכדים.
בדיוק בשבוע שעבר, ביום שלישי, ב10 למאי, רפי היה אמור לחגוג יום הולדת. אבל הקורונה קטעה מסלול חיים מופלא של אדם נדיר שהיה לאגדה עוד בחייו, מלח הארץ, המהווה מודל עבור כולנו. אולם הספורט היה לביתו השני של רפי, בו שעה מרבית שעות היום, ולכן אנו מייחלים שאולם זה ישמש ויקדם אלפי ספורטאים וספורטאיות, יהיה אבן שואבת ויהפוך למקום הומה בשמחה של תלמידים, מורים ומבקרים אשר ינחילו את מורשתו, את אהבת האדם, את כוח הרצון, ההתמדה והחתירה למצוינות ללימוד הדורות הבאים. אני רוצה להודות בשם המשפחה לכבוד ראש העיר, דוקטור יחיאל לסרי, שקידם ותמך בהליך ההנצחה, ליושב ראש ועדת השמות, מר גבי כנפו, ממלא מקום ראש העיר, לעופר צבן אשר יזם את הרעיון, ולכל חברי מועצת העיר אשר אישרו פה אחד את הנצחתו בתחרויות בתחום הספורט בעיר, באולם הספורט במקיף י' וכן במרוץ אשדוד שרפי היה בין מייסדיו והוא ייקרא על שמו. אנו מברכים על ההחלטה. תודה ליורם אסרף, מנכ"ל הרשות לספורט, ולבני חזקיה על קידום ההנצחה וארגון הטקס, למקיף ג' על לקיחת חלק בטקס ועל כך שהם משמשים כמשפחתנו השנייה, דואגים לחבק אותנו ומדי חודש דואגים לגמח לעילוי נשמתו של רפי. תודתנו והערכתנו נתונה לכם. וכמובן תודה לכל מי שעמל להנצחתו של הטקס הראוי והמכובד. רפי, את הכאב שהשארת בכולנו לא נוכל למלא לעולם. עזיבתך הותירה כאב ענק בליבי והשאירה חלל ריק. הלכת והשארת אותי עם רשמים נפלאים, זיכרונות נעימים וגעגועים שהולכים ונעמזים. אוהבת אותך מאוד, גאה בך ומעריכה כל מה שעשית. לנצח תישאר בליבנו. יהי זכרך ברוך. אחרי דברים כאלה ממש מרגשים, אנחנו רוצים להעניק שורה למשפחת חמרי. אני מזמין את ראש העיר דוקטור יחיאל לסרי, גבי כנפו ממלא מקום ראש העיר ויורם אסרף להעניק שורה למשפחת חמרי.
אני רוצה לציין שבתום הטקס יערך משחק כדורסל סמלי של 10 דקות בין נבחרת מקיף ג' לבין עמית יוד, 10 דקות בלבד, ולאחר מכן יחולקו מדליות הנצחה של רפי חמאווי ז"ל. אני מזמין את חבורת הזמר של מקיף ג' לשירת ההמנון. אבקש מהקהל לעמוד. מתחיל את המשחק. בבקשה, שני שחקנים. מיכאל, איפה הכדור? כן, בבקשה, ללחוץ ידיים. נבחרת מקיף ג' מול עמית יוד. בבקשה. תמיד זה אבן על אבן, שום דבר לא בא בחינם. עכשיו לצאת אל הדרך, לאסוף טיפות עד שיהיה לנו ים. תראה בסוף הוא יבוא, נמשיך ונחכה לו. רגע של אושר כזה שחיים בשבילו. רגע של אושר כזה שרצים לקראתו. ואל תפחד מהעצב, תמיד הוא ילך ושוב יבוא. אבן על אבן. נמשיך ונחכה לו. רגע של אושר כזה שחיים בשבילו. רגע של אושר כזה שרצים לקראתו. ואל תפחד מהעצב, תמיד מגיע לשתי הקבוצות כפיים. המשחק השופט יפה. אנחנו עכשיו נעניק מדליות יו"ר המסל"ט מנכ"ל רשות הספורט ניצן יעקב. בבקשה.
תלמיד מגיע ו... פה סביב, המשפחה. בבקשה, לפי הסדר, בבקשה, גש לקבל, לשים לו על הצבא, כל אחד שיקח אחד מכם. מי שמקבל מדליה חוזר למקום. נמשיך ונחכה לו רגע של אושר כזה שחיים בשבילו רגע של אושר כזה